שמעון אלפסי שייך לזן מאוד מאוד נדיר של רבי אומנים במה שנקרא של להיות קפטן של ספינות ביטחון קטנות. משטרת ישראל בהקשר הימי, וחיל הים, קטנים, הם עניים, וההתמודדות שלהם קשורה או בחדירות לצורכי הברכה או חדירות ביטחוניות. לבנונים חצו בטעות את הקו והגיעו לשטח שלנו, הצוות מתושאל ומשוחרר חזרה. 1952 זה לא 2019. תחזיות מזג האוויר זה במידה לא מבוטלת סוג של הימור. כאשר הם נמצאים מספר קילומטרים לפני הקצה הצפוני של המים הטריטוריאליים שלנו, שערה מתחילה, הסירה הלבנונית נפגעת ומתחילים לחדור לתוכה במהירות מים. שמעון, הדאגה הראשונה שלו היא אחת ויחידה. הוא קברניט, יש לו אנשים, הוא מוודא שכולם יוצאים. והוא מגלה שאחד השוטרים מרחמיאל, הוא לא יודע לשחות. שמעון מלביש אותו באפוד, אומר לו, תקפוץ ואני קופץ איתך. הוא מצליח להביא את רחמיאל אל אחד הסלעים שנמצאים שם. הסירה השנייה מחלצת את האנשים שנמצאים במים, מסוק של חיל האוויר מחלץ את ירחמיאל שנמצא על הסלע, את שמעון לא מוצאים. במשך 18 ימים חיפושים בלתי פוסקים. אחרי 20 שנה אחרי חקיקת חוק האיתורים, משטרת ישראל מעניקה לשמעון אלפסי את איתור האומץ, כמעט האיתור הגבוה ביותר שניתן לקבל. שערך הרעות בא בסיפור הזה באופן יוצא דופן. בן אדם מסכן את חייו למען חבר, ובעבודתנו כשוטרים, כאשר אנחנו יוצאים למשימה, צריכים לדעת שמאחורינו תמיד ולצידנו יהיו אנשים שאפשר לסמוך עליהם ויהיו מוכנים אפילו לסכן את חייהם בשבילנו. התחלתי לעשות כל מיני חיתוכים במערכות, לאתר אנשים שגרים בחיפה, שהאבא הוא שמעון, והם נולדו בשנים כאלה וכאלה. הרמתי טלפון, ובאחד הצלצולים מלכה עונה לי, שאני לא ידעתי איך המשפחה תקבל אחרי כל כך הרבה שנים. הייתה אולי שיחת הטלפון הכי מרגשת שהייתה לי בחיים. אני פשוט, כששמעתי את הקול שלה ואת ההתרגשות שלה, ואת השמחה שמזכירים את אבא שלה, התרגשתי בצורה בלתי רגילה. אפילו לא ידעתי לאן זה יגיע. היי מלכה שחר, מהמכללה, דיברנו בטלפון. קיבלתי טלפון מבית הספר. אני התרגשתי, אני הייתי... מה? זה חי, זה חי מסביב החדש, כל הסיפור. וזה טוב, זה מצוין. אני הייתי בת 15. הוא היה בשבילי כל העולם, אני מאוד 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 קשורה לאבא. אני הייתי בן 7.5 כשזה קרה. הזיכרון הראשון שלי ממנו זה שהוא מנגן. ואני עומד, מגיע עם הראש לכתפיים. אני הכי מתגעגע לחום שלו, לדאגה שלו. הוא היה אדם כל כך חם, הוא כל כך השאיר ישימון של קרח אחריו. Thank you.
ממש מצפה, שהם עשו, שהם מדברים שוב על אבא. אין לי מילים להביע, ואני מודה להם אלף פעמים.